שלום, כאן מיכאל יפה, והיום אני שמח מאוד לתת לכם במתנה סדנה מדיטציה יהודית והכנה פנימית לפסח, חג החירות והגאולה, לצפייה ישירה, כל זה בחינם. למה אני נותן לכם את זה? בגלל שלצערי היום הרבה אנשים בעולם היהודי מפספסים את הפוטנציאל הרוחני, הנפשי, או פוטנציאל האור שיש בחג. מסדרים, מנקים את הבית וכולי, אבל איכשהו משהו מתפספס מהפוטנציאל הזה של הדברים הגבוהים האלה, של חירות וגאולה, וזה לא חייב להיות ככה, זה יכול להיות, יש דרכים מאוד פשוטות, דרכים מאוד מעשיים, כדי לקרב את עצמנו למקום שבו באמת אנחנו רוצים להיות, למקום של התנועה הכי שאנחנו באמת רוצים להיות בה, וזה הגאולה וזה החירות. ויש דרכים, כמו שאמרנו במסורת שלנו, כדי לעשות את זה. בסדנה וירטואלית, אנחנו נעבור על שיטה מבית מדרשו של הבעל שם טוב הקדוש, שהוא מלמד על 5 שלבים לעבר הגאולה שהאדם צריך לעשות. כל שלב, אנחנו נעבור על זה, אבל על רגל אחת. השלב הראשון זה שלום ואחדות הלבבות, השלב השני זה זכות אבות, כן, מאיפה הגענו, בזכות מה אנחנו כאן, איפה שאנחנו. השלישי זה זכות עצמו, הנקודה הייחודית שיש בכל בן אדם, להתחבר לנקודה הזאת שיש בכל בן אדם, בכל אחד בתוך עצמו. השלב הרביעי, זכות צדיקים שבדור, בכל דור יש אנשים מיוחדים שפותחים לנו את הלב, שנותנים לנו השראה, שנותנים לנו חיות. והשלב החמישי זה כבוד השם יתברך, שזה כרגע צריך יותר מדי, הזמן קצר מדי כדי לעבור על זה, אבל אנחנו נעבור על זה לעומק בסדנה וניתן דרכים על איך לעשות את העבודה הפנימית הזאת כדי להתחבר, כדי לפתוח את הלב, כדי שהשנה החג הזה יהיה הרבה יותר משמעותי והרבה יותר פוטנציאל באמת להגיע לגאולה וחירות, ולא סתם כדיבורים באוויר, אלא כמשהו מעשי. אז אם מישהו רוצה לקבל את הסדנה בחינם, אפשר פשוט למלא פרטים כאן בטופס ליד, להכניס את המייל, והסרטון הראשון כבר בדרך אליכם. חג שמח.